חשוב שכולנו נזכור, אין באמת 19 מיליארד שקלים שהוקצו לחבל התקומה. יש 14 מיליארד, שגם אותם כמובן צריך עוד לראות איך מצליחים להוציא אותם, ועל זה תכף נדבר. יש 5 מיליארד שקלים שהממשלה ממש תוקעת, כבר חודשים ארוכים, בגלל מחלוקת במשרד הביטחון, למשרד ראש הממשלה, למנהלת, לגבי היישובים שמחוץ להגדרת ה-7 קילומטר, שהמדינה הגדירה שאלו היישובים שבחבל התקומה. כלומר, צריך להבין, התכנון לאיך יחלקו את הכסף התבסע על בסיס 19 מיליארד שקלים, רק שבפועל כרגע מוקצים רק 14. צריך להבין את העניין הזה. זה ראשית. חשוב לדעת, זה רבע מהסכום. זה לא מעט כסף. עכשיו, לשאלתך לגבי השיקום ואיך הדברים עובדים. צריך להגיד, אני חושב שכרגע הבעיה היסודית, ואני בטוח שתסכים איתי לגביה, היא שהבירוקרטיה והרגולציה הקבועה של הממשלה, במקום לזוז הצידה, חזרה ואפילו מנה אחת אפיים. במשך חודשים ארוכים, חלק גדול מהתקציבים נתקעים בגלל כל מיני מחלוקות שיש בין משרד התכנון, למנהלת, לחשב הכללי, ופרויקטים לא יוצאים לדרך בגלל שהם לא מסוגלים לפתור ביניהם את הקרבות, סליחה, כן, את האגו, בין המשרדים. במקום להגיד, חברים, אנחנו בתוך שנה שבה כל הדבר הזה צריך לזוז הצידה, והדבר היחיד שצריך לעניין אותנו זה האפשרות לשקם את הקהילות, את הקיבוצים, מושבים, את שדרות, כדי לאפשר לתושבים לחזור.